אבל את האמת הזאת שיושבת ככה בפנים באמת, בא לכם לחזור לשגרה? או שנוח לכם במצב הזה שנכפה עלינו, שאנחנו גם יכולים לשבת על הספה, להיות בבית ולא לעבוד, ואפילו להתלונן, כי יש על מי להפיל את זה. בואו נדבר על זה קצת. היי הודיה. היי תהילה, מה שלומך? אם אני אגיד נפלא, תאמיני לי? לך אני אאמין. יש! אני לוקחת את השאלה ששאלת עכשיו את הצופים, והתשובה היא לכאן ולכאן, כי מצד אחד אנחנו מדברים עליה לחזור לשגרה, ואני צריכה את השגרה, ולקום בבוקר ולצאת לעבודה, והילדים בבית משתגעים, ומסעדות חסרות לי. ומצד שני, התרגלתי לשגרת קורונה. הילדים ישנים מאוחר, קמים מאוחר, לומדים מרחוק, אני בכלל לא אחראית על שום דבר. ובאיזשהו מקום אני אפילו פוחדת לחזור לשגרה הזאת. מי זאת השגרה הזאת? כבר שכחתי אותה. אני חושבת שאחד הדברים המאוד מאוד מאוד מעניינים שהשגרת הקורונה הכניסה לנו בדלת האחורית, זה להבין עד כמה אנחנו אנשים שמסתגלים. אם מישהו היה אומר לנו שיום אחד נגיע למצב כזה, כמו שהיה לנו בתקופת הקורונה, היינו זקוקים לשנים של תכנון ומחשבה, נכון. ותוכניות ופעולות וחסכונות ודברים. והלכות מיוחדות. וכל מיני דברים שבעצם, נורים, לא, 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 עדיין היינו אומרים, לא, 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 זה בלתי אפשרי. לגמרי. המציאות הזאת פשוט נחתה עלינו, בלי להתייעץ איתנו. וכמה מהר היא הפכה להיות השגרה. זאת אומרת, היום לחזור לשגרה, זה לצאת מהשגרה. אז קודם כל אנחנו צריכים להבין שאנחנו אנשים שמסתגלים מהר מאוד. אוקיי? הדבר היחיד שקשה, אני דיברתי על זה גם קודם, זה הלקום. זה לעשות את הסוויץ' הזה בראש שאנחנו חוזרים. ואני אתן לך דוגמה. אתמול בערב התקשרו מהתלמוד תורה של הבן שלי שהיום חוזרים. אני אמרתי לו, לא, אתה לא הולך היום. קח לך את היום הזה כדי להתרגל לרעיון שאתה חוזר מחר. הוא כל כך נבהל, למרות שהוא כל הימים דיבר של איך הוא מתגעגע על הכיתה, ואיך הוא מתגעגע על השיעורים, ואיך הוא מתגעגע על הרע, ואיך הוא מתגעגע על החברים. אבל כשזה פתאום בא, והוא קיבל את זה, הוא הלך רגע אחורה, רגע, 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 זה דורש ממני להתארגן מחדש בה. זה מבהיל. יפה. אז אמרתי לו, מראש, קודם כל תדע שחוזרים, אתה לא חוזר. קח לך עוד יום אחד, גם ככה, אתם אומרים, לא נקים עולם חדש ביום הזה, אפשר להרשות לעצמנו לשחרר קצת. קח בחשבון שלמחרת אתה חוזר. זאת אומרת, ברגע שאנחנו נכניס לראש שהדבר היחיד שמבדיל בין המצב הנוכחי למצב החדש הוא יום אחד של החשיבה על המצב החדש, אוקיי? זאת אומרת, קודם כל אנחנו צריכים לדמיין את עצמנו חוזרים לשגרה לפני שאנחנו חוזרים אליה, אוקיי? למה אני מתכוונת? אם אני משקיעה בזה, אוקיי, אני מתחילה לתכנן את היום שלי, אני מתחילה לדמיין את עצמי מבצעת את הדברים, המנגנון הפנימי שכבר מכיר את הדברים האלה, מתעורר, הוא רדום עכשיו, הוא עייף. כולנו בדקות הראשונות שאנחנו קמים בבוקר, אנחנו מסתולים. אבל מיד אחר כך אנחנו קמים ואנחנו שוכחים שישנו. הגוף זוכר. בדיוק. אותו דבר כאן. יש משפט יפה של דונלד טראמפ שאני מאוד מאוד אוהבת, מה שאתה יכול לדמיין אתה יכול להשיג. זאת אומרת, יש עניין שכל דבר קורה פעמיים. פעם אחת בדמיון, פעם אחת במציאות. לא לפחד להקדיש זמן למחשבה על החזרה לשגרה, אוקיי? לפני שאנחנו מבצעים אותה בפועל. אוקיי, עכשיו אחרי הכל, בפועל, אני צריכה לקום בבוקר ולהעיר את הילדים שלי שיתארגנו וילכו לבית ספר. יופי. הם רגילים למשהו אחר בחודשיים האחרונים. עכשיו, בשביל מה יש לילדים מוח, ממי? תסבירי. בשביל להפעיל אותו. יושבים עם הילדים. ואומרו להם, חבר'ה, בואו נחשוב ביחד איך אנחנו חוזרים לעניינים. אנחנו משתפים אותם, אנחנו הופכים אותם להיות שותפים שלנו, ולא כאלה שאנחנו מפילים עליהם את כל האחריות ולא על עצמנו. אוקיי? בואו נראה מה התרגלנו, ואז ביחד עם הילדים, לפי היכולות שלהם והיכולות שלך, בונים את המסלול. אוקיי, ביום הראשון זה ילך ככה, ביום השני זה ילך ככה, ביום השלישי זה ילך ככה. את יודעת, אצלנו ביום חמישי, אצלנו בבית כולם מבשלים ומכינים ועושים, אנחנו לא עושים כלום ביום חמישי, אנחנו אוהבים ככה להתמסתר, אנחנו, לפני שאנחנו הולכים לישון ביום חמישי, אנחנו יושבים כולם, מכינים תפריט לשבת, מחליטים מה יש בכל סעודה, עושים חלוקת העבודה מה כל אחד עושה, מי מבשל, מי עושה זה, מי מסדר, מי שוטף, מי מארגן בחצר, לא משנה מה, שמים את הפתק על המקרר, ואז בראש שלנו אנחנו קמים,
ישר לתוך איזושהי תוכנית, אנחנו כבר הרבה יותר ערניים. ואנחנו גם קובעים באיזה שעה מסיימים. את יודעת, אבל לא כל האנשים מסוגלים לפעול ככה לפי תוכניות. יש אנשים שהם יותר, יותר בשנתי, או יותר, האישיות שלה היא פחות מותאמת לתוכניות. אז הם לא חייבים לרדת ליותר מדי פרטים. יכולים לעשות את זה בשלבים יותר הדרגתיים. זאת אומרת, יותר שלבים עד החזרה. זה בסדר, אבל יש מושג כזה ש... לא זוכרת איפה שמעתי אותו, אבל הוא קצת יוצא מהסיפור הזה, אבל הוא חשוב מאוד כדי להבין איך מישהו אמר צריך קודם כל להתגרש בלב, ואחר כך להתגרש במציאות. מי שקודם כל מתגרש בלב, קל לו מאוד אחר כך לסיים דברים יפה. צריך לעבור תהליך בצורה רגשית בדיוק. כדי להפוך אותו למציאות. ברגע שאנחנו חוזרים לשגרה, קודם כל בראש, אז הביצוע הופך להיות הרבה יותר קל. אם אנחנו נופלים על השגרה הזאת בבום, אז זה מבלבל אותנו, זה נהיה הרבה יותר כבד והרבה יותר מסורבל. הרי חיינו את החיים האלה, אנחנו מסוגלים להם. אז בואי נדבר רגע על למה לנו לחזור לשגרה. למה לא? כי הילדים לומדים מרחוק, באיזשהו מקום אין לנו אחריות כמו שהייתה קודם. יש להם הרבה הקלות במבחנים ובעבודות, אנחנו אולי בחל"ת ואולי לא. התרגלנו על איזשהו סוג של... החיים שלי מתנהלים על ידי משהו, על ידי מישהו או משהו אחר, ולא לא אני מנהל אותם, לא אני מחליט. כמה זמן אפשר לחיות ככה? היית מוכנה לחיות ככה עד סוף החיים שלך? לא, ודאי שלא. זאת אומרת שאנחנו חייבים... בדיוק. זאת אומרת, יש הבדל בין בן אדם שיוצא לחופשה לבין אדם שמקבל פיתורים. בסוף החופשה יש חזרה לעניינים. כן, אבל אני מחפשת את הסוויץ' הקטן הזה שדיברת עליו כדי לקום ולפעול. מה הסוויץ' כדי לגרום לאנשים, כדי לגרום לבן אדם לרצות לחזור לשגרה הזאת עם כל הכוח שלו וההצלחה? בדיוק כמו לקום בבוקר. מכירה את העוד 5 דקות, עוד 5 דקות, עוד 5 דקות, שבעצם לא נותנות לך כלום, הן רק מעיפות אותך יותר. אני מכניסה לעצמי לראש שבחמש דקות הקרובות, או עוד שעה, אני ארגיש בדיוק אותו דבר בחמש דקות הראשונות שאני אקום. אז יאללה, בוא נסיים עם זה כבר. אז בואי נדבר רגע על לנסות לחזור לשגרה בראש. בואי נדבר על זה. מה הצעדים כדי לבצע את זה? את האמת, אני מאוהבת בדף ועת. אני חושבת שיש להם כוח מאוד גדול, ואני אגיד לך למה. המחשבות שלנו כשהן מתרוצצות בראש, הן כבדות. הן מאוד כבדות. תמיד אומרת, זה כמו שתקחי מחשב, ולא יהיה לך תיקיות במחשב. כל המידע נמצא על המסך. יש לך שליטה? את מאבדת ידיים ורגליים, אוקיי? הסדר הזה של תיקיות ושל דברים מאוד מאוד עוזר לנו לשלוט בדברים ולהבין איך להשתמש במידע שיש לנו בראש. כשיש לנו בראש 3 דברים, זה נשמע לנו ומרגיש לנו כמו ג'ונגל של משימות, כמו משהו מטורף שצריך לשלוט בו. ברגע שאנחנו לוקחים את זה ואנחנו מורידים את זה לדף, אנחנו מעבירים את השליטה מהמקום הרגשי למקום השכלי. אנחנו הופכים להיות הרבה יותר רציונליים אל מול מה שיש לנו לעשות. לכן אני תמיד ממליצה להתחיל בדף ועת. ולעשות רשימה. לא משנה מה עולה בראש. קודם כל להוציא מהראש, לחשוב, לנקות את הראש כדי לאפשר לו להיות צלול, ואז להתחיל לסדר את הדברים. ואז להתחיל להכין לעצמי סדר יום. אגב, אנשים שלא מתחברים ללוז ולסדר יום, תחשבו רק על הפעולה הראשונה שלכם. היא כבר תביא אוטומטית את הפעולות הבאות שאנחנו רגילים אליהן. אוקיי? לא חייבים לשבת להכין תוכניות ורשימות ארוכות ומסורבלות. לפעמים זה גם נורא מפחיד. נכון? ולכן רק, מספיקה, רק הפעולה הראשונה שאני יודעת שאני עושה, בשביל שהיא... בדיוק, בשביל להניע אותי לפעולה. אני, אחד הדברים שהקורונה הזאת לימדה אותי על מנת לגרום לעצמי לקום בשעות שאני רוצה בבוקר, זה אני מחליטה מהערב מה אני אוכלת לארוחת בוקר. עצם הידיעה שאני קמה ואני כבר יודעת מה אני אוכלת, ותמיד אני מארגנת משהו מאוד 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 קל ומהיר, פתאום יש לי, אני יודעת לקראת מה אני קמה. אז יש איזשהו דרייב כזה. איזשהו עוגן ביום למחרת שאליו את מתכווננת. לגמרי. עכשיו, לכן אני אומרת, לא חייבים תוכניות ארוכות. רק הפעולה הראשונה. לדמיין את עצמי מבצעת רק את הפעולה הראשונה בחזרה לשגרה. הטלפון הראשון. השיחה הראשונה שאני אקיים, הבגד שאני אלבש, הארוחת צהריים לילדים שאני אכין. להפוך את השגרה למציאותית. בדיוק בדבר אחד בלבד. ואגב, אפשר לעשות את זה בדבר שהכי מרתיע אותי. רק את הפעולה הראשונה.
ואז ברגע שיש לי ידיעה, ואני כבר ביצעתי את הפעולה הזאת בדמיון, הביצוע שלה במציאות הופך להיות הרבה הרבה יותר פשוט. מה הכי מרתיע האנשים? אני חושבת שכשאנחנו שוכבים על המיטה, בסבבה של השנתי, ואנחנו חושבים על שאפתנות, והישגים, ויעדים, ואנחנו מייצרים פער מטורף בין המצב הנוכחי למה שנדרש מאיתנו. המקום הזה קובר אותנו, המחשבות האלה קוברות אותנו עוד יותר עמוק. כי הן דורשות מאיתנו להמציא כוח שהוא לא קיים עכשיו. ולכן ברגע שאנחנו מצמצמים פער ואנחנו עושים, חושבים רק על פעולה אחת, כמו מה אני אלבש או מה אני אוכל, או הפעולה הראשונה שאני אבצע כשאני קמה, אנחנו מצמצמים כל כך טובה, וזה הופך להיות משהו שהוא בשליטתנו, וביכולת שלנו, הפיזית והנפשית, לבצע את זה. ואז כל פעולה גוררת פעולה. כל הרעיון הוא לצמצם את הפער. אז אחרי שהכנתי את עצמי רגשית, ואני מוכנה, ויש לי דף ועט, וכתבתי, מה הדבר הבא? לבצע את הפעולה הראשונה. איך אני מסדרת לי את הדף? בואי נשאל אותו עלייך. תחשבי על השגרה, הילדים חוזרים. מה הדבר שהכי מרתיע אותה? לשכנע אותם לקום בבוקר, לשכנע אותם לישון מוקדם בערב. אני חושבת שהדבר הראשון שצריך לעשות איתם זה להכין את התיקים. בואו נכין את התיקים ליום הראשון. לא יודעת אם תלכו מחר או לא תלכו מחר, אבל בואו נכין את התיקים. עכשיו, נניח והייתם הולכים מחר, מה הייתם רוצים לקחת בסנדוויץ'? מבינה? כן, אנחנו מדברים על להפוך איזשהו משהו למציאותי. למשהו שאנחנו יכולים לבצע אותו. זה אפילו יותר מזה, כי ברגע שאני אומרת להם מה אתם רוצים בסנדוויץ', אני נותנת להם מין סוג של רצון להגיע ליום של מחר. בדיוק, זאת אומרת, זה מזכיר פתאום חוויות, פתאום עולה. כי על התעורר הזה הוא גדול מדי. אוקיי? אז אוקיי, בוא נארגן את התיקים, וואלה מה אתה רוצה וזה. אפשר אפילו לפנק באיזו משהו לקראת היום הראשון, לייצר שם איזשהו משהו חיובי. אז כבר נכנס להם לראש שוואלה השגרה, אז אולי עוד יום אחד הם יישארו בבית, אבל ביום אחר כך הם כבר יבינו שהם צריכים ללכת. את חושבת שהעולם שנחזור אליו הוא העולם שעזבנו? אני חושבת שמי שיחזור לאותו העולם פספס משהו ענק. ככה לדעתי. כאילו, אני חושבת שהקורונה הגיעה ויצרה טלטלה גם ברמה העולמית וגם ברמה האישית. לא כדאי לחזור אותו דבר. לא שווה. אחרת מה עשינו? מה סבלנו כפרה? בואי נוציא מזה משהו אפקטיבי ויעיל לעצמנו ולחיים. עם מה את חוזרת? אני חושבת שהקורונה ישרה איזשהו קו בתפיסת העולם לאנשים, יצרה איזשהו שוויון הזדמנויות. נתנה איזושהי מתנה לאנשים שפחדו לעשות דברים בגלל חששות, או מה יגידו, או מה יקרה. כאילו פתאום היא סיפקה איזשהו תירוץ לאם דברים לא ילכו. תוכל לתרגם לי את זה לדוגמה? אני אומרת את זה הרבה הרבה ללקוחות שלי, שרוצו לעשות איזשהו משהו, והם נרתעו בגלל שהייתה להם תדמית מסוימת, והם פחדו ממנה, וכל מיני כאלה. וואלה, כולם עכשיו באיזשהו מקום ישרו קו. כולם הלכו קצת אחורה, וחזרו לנקודת הזינוק. יש אנשים שפחדים לעשות כי אולי לא צריך, ואולי זה, ואולי... זאת אומרת, יש הזדמנות לחשוב על דברים מחדש. ואיך אומרים, לברוח מהפחד הגדול הזה, של אוקיי, אז מה יגידו? אז את זה ניקח איתנו, ונמשיך עם זה באמת לשגרה שלנו שמתקרבת בצעדים מאוד ענקיים. אני רוצה לסיכום להגיד עוד משהו קטן שאני חושבת שהוא גם מחזק את הנושא הזה של השגרה, שאותי בכל אופן, שאלת אותי מה אני לוקחת, מאוד התחזק אצלי המושג של יגעת ומצאת תאמין. יש לכאורה פרדוקס מאוד מאוד גדול במשפט הזה. יגעת זה בעצם הפעולות שלנו, שימי לב מה אנחנו צריכים להתחיל, מההשתדלות שלנו. מצאת לא מתחבר עם יגעת. כי אם אני עושה משהו, יש לו תוצאות. מציאה היא משהו שמגיע בהסח הדעת, שלא תכננתי אותו. נכון. אבל אז מגיע התאמין. אז אם אנחנו קוראים את המשפט הפוך, אנחנו צריכים להאמין שמה שמצאנו, זה בזכות היגיעה שלנו. יפה. תודה, תהילה.